זה כבר כמה שנים שיש דיבור על כך שגוגל צריכים והולכים להוציא שעון חכם ואחרי שהם רכשו את חברת שעוני הכושר פיטביט ב-2019 זה היה נראה כאילו השעון החכם שלהם הולך להגיע כל רגע אבל גוגל לקחו את הזמן ושלוש שנים אחרי אנחנו סוף סוף רואים את הגוגל פיקסל וואץ' השעון החכם הראשון תחת המותג של פיקסל וגוגל בכלל זה אמור להיות רגע מרגש כי גוגל עשו דרך ממש ארוכה בשנים האחרונות עם יצור חומרה שהגיע לשיא לפי דעתי עם הפיקסל 7 פרו הבאמת מעולה את הפיקסל וואץ' קיבלתי מתנה ליום הולדת תודה אבא ואמא וקנו לי אותו באילת באזור ה-1,200 שקלים, עם מע"מ בלא באילת זה יעלה באזור ה-1,500 ש"ח, שזה בהחלט לא זול, אבל בהתחשב בעובדה שאין עדיין יבוא רשמי של גוגל בארץ, זה לא מפתיע. את פתיחת הקופסה שלו עשיתי כבר בשורטס ובטיקטוק וכל אלה, אז בואו פשוט ניגש לעניין. הפיקסל וואץ הוא שעון עגול. אפשר לומר שהוא נראה כמו אפל וואץ' אם האפל וואץ' היה עגול. הזכוכית שלו מתעגלת עד לחצי השעון, עד שהיא נפגשת עם מסגרת הפלדה. בצד יש לנו חוגה שהיא גם כפתור, ומעליה יש לנו כפתור נוסף. הוא מגיע בגודל אחד, 41 מילימטר, שזה מאוד מאוד קטן. יותר נכון להגיד שכל השעון עצמו בגודל 41 מילימטר והמסך עצמו בגודל 1.2 אינץ' שזה ממש קטן אפילו ביחס ל-1.69 אינץ' של האפל וואץ' 41 מילימטר. המסך עצמו הוא מסך אמולד עם בהירות של עד אלף ניץ בפיק שזה מעולה ולמרות שהוא קטן, גוגל עשו חכם ותוכנת ההפעלה כמעט כולה עשו על רקע שחור ככה שלא ממש מרגישים את הקצוות של המסך עד שמדליקים פנס או משהו כזה אבל אנחנו כבר נחזור לדבר על התוכנה. מאחור ניתן לראות את החיישנים, את חיישן הדופק, ובנוסף לזה יש לנו חיישן אקסלומטר, אלטומטר, ג'יירו ומצפן. יש גם ECG וחיישן חמצן בדם, אבל ה-ECG עדיין לא זמין בארץ, והבדיקת חמצן בדם... לא זמינה בכלל, אני מתאר לעצמי שזה ייפתח מתישהו בהמשך. הוא מגיע עם מעבד אקסינוס 9110 של סמסונג, יש לו 2 גיגה רם ו-32 גיגה אחסון פנימי, Wi-Fi, GPS, יש גם גרסת e-SIM סלולרית, אבל אני לא חושב שהיא מגיעה לארץ, יש תשלום בעזרת גוגל פיי, והוא כמובן עמיד למים עד עומק של 50 מטר. אז על הנייר יש לו את כל מה שחשוב בשעון חכם, למרות שלא הכל זמין, לפחות לעכשיו. אבל הבעיה הכי גדולה שלו היא ללא ספק חיי הסוללה. הוא מגיע עם סוללה של קצת פחות מ-300 מיליאמפר שעה וזה תכלס שעון ליום וקצת או נגיד שעון ליום ולילה אם אתם רוצים להפעיל מעקב אחרי שנה שזה תכלס די חובה. אולי אפשר לכבות את מסך ה-Always On ולקבל עוד כמה שעות עבודה אבל הוא לא יגיע ליומיים שלמים של עבודה עם מעקב אחרי שנה שווה מבחינתי כאילו אין מצב לכבות את ה always on זה, זה החלק הכי מגניב בשעון, כאילו שהוא כל הזמן דולק, וזה ממש קריטי. עוד עניין שמשפיע על חיי הסוללה, היא עניין מדידת הדופק במנוחה. הפיקסל-וואץ' למעשה מודד דופק כל שתי דקות, ובאופן מאוד מעניין, לא ניתן לכבות את זה, או להגדיר מרווח אחר בין המדידות. אז מצד אחד זה ממש נחמד לדעת מה הדופק הממוצע שלנו לאורך כל היום, או לאורך כל החודש, או... או תמיד, מנגד אני לא באמת חייב את זה, והייתי מעדיף עוד כמה שעות סוללה. כן ייאמר לזכותו שהוא ניתן די מהר, ותוך פחות משעה כבר תהיה לנו סוללה מלאה, אבל זה עדיין אומר שאם אתם רוצים גם למדוד שינה, וגם להיות עם השעון כל היום, זה אומר שאתם צריכים להתאין אותו בבוקר איך שאתם קמים, ואז לזכור להחזיר אותו ליד ולהמשיך את היום. בכל מקרה צריך להטעין אותו כל יום. לפיקסל וואץ יש גם רמקול ומיקרופון, וכמובן ניתן לנהל שיחות טלפון ישירות מהשעון, אבל הרמקול פה הוא לא מספיק חזק, והאמת שהוא גם לא נשמע הכי טוב, די מהר מגיע לדיסטורשן. ברמת התפעול הוא מאוד נוח. בהחלקה מלמעלה למטה נגיע למרכז השליטה עם הרבה מאוד אופציות חשובות. בהחלקה מלמטה למעלה נפתח את האזור ההתראות. במידה ויש לנו התראה, נראה נקודה קטנה בתחתית המסך ושנחליק לצדדים, נעבור בין הווידג'טים, רק שגוגל החליטו לקרוא להם טיילס ששם ניתן להגיע לאפליקציות שימושיות במהירות וכמובן לערוך את הסדר שלהם. בנוסף, כמו במכשירי האנדרואיד, החלקה משמאל לימין בצד של המסך תחזיר אותנו צעד אחד אחורה. כשנלחץ על החוגה, נקבל את רשימת האפליקציות שמופיעה רק בצורת רשימה ולא בצורת עיגולים עם אפליקציות, כמו שיש לנו בשעונים בשע ניתן להגיע למרכז ההתראות או מרכז השליטה בגלגול למעלה ולמטה של החוגה בלחיצה אחת על הכפתור שנמצא מעל החוגה נגיע לאפליקציות האחרונות שהשתמשנו בהן בלחיצה כפולה הוא יפתח לנו את האפליקציה האחרונה שהייתה פתוחה ובלחיצה ארוכה הוא יפעיל לנו את הגוגל אסיסטנט בנוסף השעון יודע גם להאזין ל-היי... Mm -mm, ולבצע כל מיני פעולות אבל באופן מוגבל ולא כמו בטלפון או בגוגל הום לדוגמה, אני כן יכול להדליק את האורות, להפעיל את המזגן וכל מיני דברים כאלה, אבל אני לא יכול להפעיל רוטין, שזה מקבץ של כמה פעולות ביחד. נגיד, שאני הולך מהמשרד, אני רוצה שהוא יסגור הכל, אני אומר לו גוגל, אני הולך, ואז הוא מכבה את המזגן, מכבה את האורות ועושה את כל הפעולות. את זה אפשר לעשות רק מהטלפון ולא מהשעון. אבל זה בהחלט מעולה שיש לנו גישה לגוגל אסיסטנט ישירות מהיד, מאוד נוח. אז ברמת התפעול השוטף, הוא בהחלט נוח מאוד ואינטואטיבי, היה לי ממש קל להתרגל אל באמת, עבודה טובה של גוגל במקרה הזה. מה שקצת יותר מורכב זה השילוב של פידביט. כל מה שקשור לפעילות ומעקבים של השעון נעשים מהאפליקציה של פיטביט מה שאומר שבזמן ההתקנה של השעון צריך להוריד גם את האפליקציה של פיטביט ולהתחבר בנוסף לחיבור שעושים לגוגל למרות שגוגל היא הבעלים של פיטביט זה כאילו מרגיש לי משהו שהיה אמור להיות מחובר באיזושהי צורה וזה עדיין מרגיש כמו שני דברים נפרדים יש גם אפליקציה ייעודית לשעון שנקראת פיקסל וואץ שם ניתן לעשות את כל ההגדרות לתפעול כמו פני שעון, עריכה של הטיילס וכו וכן, את האפליקציה של הפיק מה שאומר שאפשר לחבר אותו כמעט לכל מכשיר אנדרואיד עדכני שתומך, כנראה גם לגבי האפליקציה של פידביט. אני חיברתי אותו לפון 1 של נאטינג והוא עבד בלי בעיה, אז אני מאמין שהוא יעבוד... ברוב האנדרואידים, לא בדקתי את כולם, אבל אני מאמין שכן. מנגד, האפליקציה של Fitbit נראית ממש אחלה. היא תמיד תראה לנו את המצב הפעילות היומי שלנו, וניתן לעבור בין הימים, וניתן לראות את כל המדדים. צעדים, דופק במנוחה, מעקב אחרי שנה וכו'. מה שכן, יש פה גם מנוי פרימיום, שמן הסתם לא הפעלתי אותו כי לא בא לי לשלם, למרות שמי שמקבל את ה... שקונה את הפיקסל וואץ' מקבל חצי שנה חינם. קצת לא ברור לי למה צריך לעשות מנוי שנתי, אם רוב הפיצ'רים החשובים כבר כלולים במחיר של השעון, וגם מדובר פה במנוי חודשי שעולה 35 שקלים לחודש, שזה מאוד יקר. אז אם יש פה מישהו מכם שיש לו מנוי פרימיום לפיטביט ואשכרה נהנה מזה, תכתבו לי בתגובות, זה מעניין אותי לדעת למה. לסיכום, בתור שעון ראשון של גוגל, הפיקסל וואץ' הוא באמת אחלה. הוא נוח לתפעול, הוא מגיב טוב, יש כמעט את כל הפיצ'רים שצריך, ועוד מעט יהיה לנו ממש את כולם. ובעיקר מרגיש לי שגוגל עשו עבודה טובה על מערכת ההפעלה שלטעמי היא הכי נוחה שבדקתי עד היום בשעון של אנדרואיד. אני חייב גם להגיד מילה טובה על העיצוב של פני השעון שנראים ממש יפים ובאמת שאפו לגוגל על זה אבל הוא שעון מאוד קטן העיצוב שלו הוא מאוד ספציפי למי שמעדיף שעונים קטנים ועדינים ללא ספק הייתי מצפה לראות גרסה גדולה יותר או גרסה גסה יותר והכי חשוב גרסה עם סוללה גדולה יותר אז מלבד הקטע של הסוללה והטעינה הוא לגמרי יכול להיות שעון יומיומי מעולה למכשירי אנדרואיד אני רק יכול לקוות שזה לא יהפוך להיות איזשהו מוצר נשכח אלא לסדרה מפוארת ואגב בלי ששמנו לב פתאום לגוגל יש שלישיית מכשירים מעולים פיקסל פיקסל בדס פרו ופיקסל וואץ', אקו סיסטם מרשים ביותר לשימוש יומיומי. אז השעון החכם של גוגל מעולה, אבל הוא לא אפוי ב-100% אבל זאת בהחלט אחלה אחלה התחלה לגוגל. מה דעתכם על הפיקסל וואץ', והאם זה שעון האנדרואיד שחיכיתם לו? תכתבו לי בתגובות. תודה רבה להורים שלי שקנו לי את הפיקסל וואץ', מתנה להם הולדת. תודה רבה לכל מי שאמר לי מזל טוב. תודה רבה לכם. ביי!